בעזרת השם נתחיל היום תורה ו' בליקוטי מוהר"ן, תורה מאוד ידועה שיש בה הרבה דברים הלכה למעשה, שבברסלב תמיד נוהגים ללמוד את התורה הזאת לפני ראש השנה כהכנה לראש השנה, אחרי שבועות, אחרי ספירת העומר ושבועות, אז אנחנו כבר מתחילים את ההכנה לראש השנה. אז הבן הוא מתחיל את התורה והוא אומר, כי צריך כל אדם למעט בכבוד עצמו ולהרבות בכבוד המקום. כי מי שרודף אחרי הכבוד אינו זוכה לכבוד אלוקים אלא לכבוד של מלאכים. מי שאוהב כבוד אז הוא יכול לזכות לכבוד, אבל זה נקרא כבוד מלאכים והוא לא זוכה לכבוד אלוקים. ועל כבוד מלאכים נאמר, פסוק במשלי, כבוד מלאכים חקור דבר. והכל חוקרים אחריו ושואלים מי הוא זה ואיזה הוא שחולקים לו את הכבוד הזה. אז יש עליו הרבה שאלות וקושיות ומחלוקות. אבל מי שזוכה, מי שממעט בכבוד עצמו ומרבה בכבוד המקום, אזי הוא זוכה לכבוד אלוקים. ואין בני אדם חוקרים על כבודו אם הוא ראוי או לא, אם לאו. ועליו נאמר כבוד אלוקים אסתר דבר, כי אסור לחקור על הכבוד הזה. אז זה התחלת התורה. למעשה כל התורה זה הבירור של שתי הנקודות האלה, כבוד המקום וכבוד עצמו. רבנו אומר שלעולם, כל עוד אנחנו נמצאים בעולם הזה וכל עוד הנשמה בתוך גוף, אז לעולם אנחנו נמצאים בהתמודדות ובמלחמה של בין כבוד המקום לכבוד אלוקים, כבוד אלוקים וכבוד עצמו. מה זה כבוד עצמו אנחנו יודעים, זה כולנו מכירים את זה, ברוך השם. אם אדם קצת מכיר את עצמו, אז הוא יודע מה זה כבוד עצמו. שכמה דברים אנחנו עושים ופועלים, ויש בתוכנו נגיעה גדולה מאוד, רצון מאוד גדול לקבל כבוד מהאנשים. וכתוב בספרי המוסר, למה יש לנו יצר רע כל כך גדול של כבוד אנשים, שאנשים יכבדו אותנו? כי הכבוד שמקבלים מבני אדם, כתוב בספרים הקדושים, שזה 1/60 מתענוגי גן עדן. אדם שמכבדים אותו, אז הוא מרגיש כזה תענוג, זה תענוג רוחני, זה מעין התענוגים של גן עדן. עד כדי כך, זה כל כך קשה לברר את הנקודה הזאת. לכן אנחנו, כל ימי חיינו, כל עוד האדם בעולם הזה, תמיד יש לו את הנקודה של כבוד עצמו. זה צריך לדעת. אפילו הצדיקים הכי גדולים, שזכו לעבוד כל ימי חיים את הקדוש ברוך הוא, גם כן עדיין יש להם נקודה. אז כתוב בספר מכתב מאליהו שכל עוד הנשמה בתוך גוף, לעולם יש לאדם אפילו אצל צדיקים הכי הכי גדולים, אפילו משה רבנו, כחוט השערה של כבוד עצמו תמיד יש שאדם בעולם הזה. העבודה שלנו זה תמיד לברר את זה, תמיד לברר את הנקודה של כבוד אלוקים מתוך כבוד עצמו. אז כבוד עצמו, מה שאנחנו אוהבים כבוד, זה אנחנו מכירים. אם אדם קצת, רק טיפה מכיר את עצמו, אז הוא יודע שיש לו את הנקודה הזאת. אבל מה זה כבוד אלוקים? מה, כבוד אלוקים אנחנו פחות מכירים. מה זה נקרא לכבד את הקדוש ברוך הוא? אז הבן אומר שאדם עושה את מעשיו לשם שמיים. מה, הוא עושה פעולה מסוימת. הוא הולך לבית כנסת, הוא לומד תורה, הוא נותן צדקה, הוא עושה חסד, עוזר למישהו. אז כל זה, כשהוא עושה את זה לכבוד השם, כדי לשמח את הקדוש ברוך הוא, לעשות לקדוש ברוך הוא נחת רוח, אז זה נקרא כבוד אלוקים. והרבה פעמים אנחנו בכלל לא מכירים בתוכנו. יש שאלה גדולה מאוד. אפילו אם האדם אומר, אני עושה לכבוד השם, אז זה נקרא באמת שהוא עושה לכבוד השם? אדם יכול להגיד, אני עושה לכבוד השם, אבל בעצם לכוון פה לכבוד עצמו, לא לכבוד השם. איך אנחנו יכולים לדעת שבאמת אנחנו עושים לשם שמיים? ואין דבר יותר גדול מזה, אין דבר יותר גדול מאשר לעשות דבר לשם שמיים. אז אנחנו צריכים עצות ודרך איך אנחנו יכולים לגלות בתוכנו ולפעול בתוכנו בדרך כזאת שבאמת אנחנו נעשה לשם שמיים. אבל דבר ראשון צריך לדעת שיש בתוך כל יהודי, יש את הרצון לעשות לכבוד השם. אפילו אם אנחנו עדיין לא מכירים את זה, אבל בהכרח זה קיים בתוכנו. ועד רבה, יותר מהעצמיות, יותר מחלק הנשמה של האדם היהודי, זה לעשות לשם שמיים. מה שאנחנו עושים לכבוד עצמנו, זה נקרא חיצוניות, זה נקרא, לכן קוראים לזה הקליפה. הקליפה היא עוטפת את הפרי.
זה כמו שיש פרי ויש קליפה, אז הרצון של האדם לכבוד עצמו זה הקליפה, זה הדבר החיצוני. מצד פנימיות הנשמה שלנו, אז אנחנו באמת, כל הרצון שלנו וכל העניין שלנו זה לעשות לשם שמיים. אנחנו הפוך, זה קיים בתוכנו, אנחנו אבל צריכים עצות ודרך לדעת איך להגיע לנקודה הזאת. כי אנחנו מעצמנו לא יודעים איך נגיע למצב שאנחנו באמת עושים לשם שמיים. אז בתורה הזאת רבנו מלמד אותנו, רבנו מדריך אותנו איך לגלות בעצם את הנשמה הפנימית, זה האור האלוקי. אנחנו אומרים בבוקר, אלוקיי נשמה שנתת בי, אז הקדוש ברוך הוא נתן לנו נשמה בכל אחד מאיתנו, זה נקרא החלק אלוקא ממעל שיש בכל אדם, בכל אחד מאיתנו יש חלק אלוקא ממעל, ומצד הנשמה שלנו, כל העניין שלנו זה רק לעשות לשם שמיים. מצד הנשמה האדם מאוד מאוד רוצה, אדם מוכן למות לכבוד הקדוש ברוך הוא, אבל השאלה היא איך אנחנו זוכים להאיר את הנשמה, את הנשמה האלוקית שבתוכנו, שהיא באמת רוצה לעשות לשם שמיים. אז זאת אומרת, יש כזה דבר, וזה קיים בתוכנו, וזה אור גדול מאוד בתוך האדם, אבל העבודה היא כל ימי חיינו, כל עוד אדם בעולם הזה, כל ימי חייו, האדם צריך לעבוד, לברר את, האם הוא עושה לכבוד השם או שהוא עושה לכבוד עצמו. זה היסוד של כל התורה, של כל התורה ו', זה היסוד איך מבררים את כבוד אלוקים מתוך כבוד עצמו, איך זוכים באמת לעשות לכבוד השם ולא לכבוד עצמו. ורבנו אומר, ומי שזוכה לעשות לכבוד הקדוש ברוך הוא זוכה לכבוד אלוקים. אם האדם מכוון לשם עצמו הוא יכול לזכות לכבוד. היום אפשר, מישהו טיפה חכם וקצת יש לו כישרון לתחבולות ויש לו קצת אומץ וגבורות, אז הוא יכול לעשות הרבה מעשים שיכבדו אותו, וכל ראש ממשלה, אז הוא פיקח, הוא חכם, איך לעשות, להגיע לכבוד עצמו. אז לפני כמה זמן, מישהו עלה לארץ ישראל, אז יהודי מארצות הברית עלה לארץ ישראל, ואמר, אתה יודע, אני לא מבין. אומר, פה בארץ, כל מי שנבחר להיות ראש ממשלה, או נשיא, אמר, ראש ממשלה אבל יותר מנשיא, אז הוא אומר, כל הזמן רק מבזים אותו. אומר, בארצות הברית, הוא התחנך וגדל בארצות הברית. הוא אומר, שם, אתה יודע מה זה נשיא? אתה יודע איך מכבדים אותו? עד שכותבים עליו איזה ביקורת, צריך אלף פעמים לבדוק את זה. עד שכותבים עליו איזה ביקורת. פה בארץ, כל הזמן מבזים את זה. אז הוא בא, הוא אמר, אז הוא אמר לי שזה, הוא אמר שהוא רואה את זה כחסרון בחברה, בארץ ישראל. אמרתי לו, לא, אתה לא, אתה צריך להבין. ארץ ישראל זה נקרא הטרקלין, זה ההיכל של הקדוש ברוך הוא. כל מי שרוצה בארץ ישראל לקחת כבוד לעצמו, אז הארץ כבר דואגת, הארץ עצמה כבר מטפלת בו. בארצות הברית, הקדוש ברוך הוא כתוב, השמיים שמיים לשם, והארץ נתן לבני אדם, הוא נתן את ארצות הברית לאמריקאים, שיתנהגו איך שהם רוצים. זה לא ההיכל של הקדוש ברוך הוא. בארץ ישראל מקפידים על זה, לכן יש פה הרבה יותר ביזיונות בארץ ישראל. ומי שגר בחוץ לארץ אז הוא פחות סובל ביזיונות, כי לא מקפידים על זה בחוץ לארץ. זה קדושת ארץ ישראל, זה לגלות את כבוד המקום. אז לכן זה כל העבודה שלנו, העבודה של הגאולה, העבודה של ארץ ישראל, זה שהאדם זוכה לראות איך הוא עושה לכבוד השם. אז רבנו אומר שמי שמכוון לשם שמיים זוכה לכבוד אלוקים. ועל כבוד אלוקים כתוב שאף אחד לא שואל אם הוא ראוי לו, לא ראוי, לא חוקרים, לא מבזים אותו. מה הפוך? מה זה כבוד אלוקים? רבנו אומר שכבוד אלוקים זה נקרא השראת השכינה. השכינה, האור של השם שורה בתוך האדם. כולנו באנו לעולם הזה בשביל לזכות לזה שהקדוש ברוך הוא ישרה בתוכנו. זה מה שכתוב, ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם. הקדוש ברוך הוא רוצה, כל תכלית העולם זה שהקדוש ברוך הוא ישרה בתוכנו. מה זה נקרא השראת השכינה? שהאדם זוכה להרגיש בתוך הלב, וגם המוח, זה המוח והלב, זה שני הכלים העיקריים, זה שני כלים שהאור של הקדושה שורה בתוכנו. המוח זה כלי למחשבות, לחוכמה, והלב זה כלי להרגשות. זה הכוונה כלי, זה הכוונה דרך שאנחנו יכולים להכיר ולהשיג את הקדוש ברוך הוא. והכבוד אלוקים זה השראת השכינה. אז השראת, הצדיקים, כל אדם, אפילו זה לא משנה אדם גדול או אדם קטן, ברגע שהוא רוצה והוא עושה השתדלות, אז השכינה מתחילה לשרות בתוכו. זה כלל גדול בבריאה. הקדוש ברוך הוא רוצה להשרות את השכינה בתוכנו. והשראת השכינה זה שבלב האדם מתחיל להרגיש מאוד את אהבת השם ויראת השם, במקום לאהוב את העולם הזה, פתאום האדם מתחיל לאהוב את הקדוש ברוך הוא.
זה, לכאורה זה פלא, כי יש, אני הכרתי לפני כמה זמן יהודי שסיפר לי שהוא בן 30, הוא אמר לי שמהרגע שהוא נולד, אז אצלו בבית חינכו אותו רק לאכול עוגות קצפת, כל היום רק עוגות קצפת. היה חיברו אותו לאינטרנט ולכל התקשורת, וכל הזמן היה רואה רק תוכניות על עוגות קצפת. ובגיל 30 הוא התחיל לעבוד על הנקודה הזאת, ואז הוא גילה שיש לו עוד אהבות בלב. עד גיל 30 הוא לא ידע שיש לו עוד כוחות, עוד הרגשות בלב. הוא חשב שכל העולם זה רק עוגת קצפת. הוא אמר, עוגת קצפת זה כמובן, זה כותרת, משל, לתאוות ממון, לתאוות אכילה, לתאוות ניוף, כל התאוות, זה נקרא אהבה לעוגת קצפת. אז בדור שלנו חינכו אותנו. מגיל 3 חודשים, עד גיל 3 חודשים רק נתנו לנו חלב, ומגיל 3 חודשים התחיל החינוך לאהבת העוגות קצפת. אז הרבה פעמים אנחנו לא יודעים, לא מכירים שום דבר אחר, רק את העולם הזה, רק את האהבות ואת אהבות העולם הזה. אז יש, צריך לדעת שיש בתוכנו, שזה נקרא כבוד אלוקים, זה השראת השכינה, שיש בתוכנו באמת רצונות ואהבה והרגשה של יראה מדברים אחרים לגמרי, וזה מהקדוש ברוך הוא. אנחנו רק צריכים לגלות את זה, זה כבוד אלוקים, אז זה נקרא השראת השכינה שבתוכנו, לגלות אהבה ויראת השם בתוכנו. זה חלק אחד, והחלק השני זה שהמחשבה, המוח, החוכמה של האדם יותר ויותר מתעסקת ומתבוננת וחושבת בדברים שקשורים לקדושה, וכל זה נקרא כבוד אלוקים. הדוד המלך שזכה לכבוד אלוקים גדול מאוד, כמו שנראה בהמשך, אז הוא הגיע למדרגה שהוא אומר שיביתי השם לנגדי תמיד. היה הולך כל דבר ודבר, הוא היה רואה את שם הוויה לנגד עיניו. הצדיקים והמקובלים, אז הם כל הזמן מכוונים בשם, בשם, בשם הוויה. הם כל הזמן רואים שם הוויה לנגד עיניהם. אז זה נקרא כבוד אלוקים. איך זוכים לכבוד אלוקים? זוכים, כמה שאדם משתדל למעט בכבוד עצמו ולהרבות בכבוד המקום, אז על ידי זה הוא זוכה להשראת השכינה. זה מה שרבנו אומר, שהאדם זוכה לכבוד אלוקים. וצריך לדעת כלל גדול מאוד בזה, ברגע שאדם זוכה להשראת השכינה, אז הוא זוכה להרגיש כזה תענוג בלב, שממילא זה מבטל את כל התענוגי העולם הזה. התענוג של להרגיש קרבה לשם, זה לא קצת יותר גדול מתענוגי העולם הזה, אלא זה פי אין סוף יותר גדול מתענוגי העולם הזה. זה אין אי אפשר לשער בכלל. ובדעתנו, אנחנו לא יכולים לשער בדעתנו בכלל, מה זה התענוג של השראת השכינה בתוכנו. ולכן זה כל המלחמה. באיזה תענוג אנחנו בוחרים? האם אנחנו בוחרים בתענוג של העולם הזה, או בתענוגים של השראת השכינה? אבל הצדיקים, ידוע מהבעל שם טוב, שפעם היה איזה רופא גדול שבדק את הדופק של הבעל שם טוב, הוא היה ידע לזהות את כל המחלות דרך הדופק. גם לפי הקבלה, לפי תורת הסוד, גם יש כזה דבר, שאפשר מהדופק לזהות את כל המחלות. יש כאלה שיודעים לזהות את כל המחלות שיש באדם לפי הדופק. אז פעם רופא גדול שיודע את כל החוכמה הזאת, בדק את הבעל שם טוב. הוא אמר לו, תראה, אני לא ראיתי דופק של אדם כל כך חולה כמו שלך. הוא אמר, אני רואה שיש לך מחלות מפה עד לשמיים. תראה, אז הבעל שם טוב לא אמר שום דבר. אחרי שהוא יצא, התלמידים של הבעל שם טוב שאלו אותו, מה, הוא רופא, יש לו מומחה, הוא יודע מה שהוא אומר ויש בזה מן האמת. איך זה יכול להיות? אז הבעל שם טוב אמר, ודאי זה אמת. ודאי זה אמת. הוא אמר, אני חולה מרוב אהבת השם, כי חולת האהבה אנוכי, הבעל שם טוב אמר. אז הוא ראה את זה בתופק, את אהבת השם שבתוכי. אז זה נקרא השראת השכינה וכבוד אלוקים, וכמה שאנחנו זוכים לכוון לשם שמיים, לכבוד הקדוש ברוך הוא, אנחנו זוכים לכבוד אלוקים. וצריך לדעת, זה מיד מקבלים את זה. רק פה זה מלחמה. אז אנחנו צריכים עצות איך זוכים לברר. אנחנו צריכים להרחיק ולהוציא מתוכנו את כבוד עצמנו ולכוון לשם שמיים. אז כמו שאמרנו קודם, אנחנו צריכים עצות לזה, כי אנחנו לא יודעים איך להגיע לזה. אז העצה הראשונה, רבנו יש לו פה דרך בתורה הזאת, שעוד מעט נגיע אליה, אבל לפני זה נגיד כמה עצות שרבנו אומר במקומות אחרים. העצה הראשונה זה, אז העצה הכי פשוטה בעולם. העצה הכי פשוטה, שאדם עושה משהו, אדם הולך לבית כנסת, אדם הולך ללמוד תורה, אדם נותן צדקה, הולך לעזור למישהו, לעשות חסד, שאדם מתרגל להגיד, אני מכוון לכבודך.
פשוט בצורה הכי פשוטה. כשאדם יגיד, אני מכוון לעשות לך נחת רוח. אני רוצה לשמח אותך בדבר הזה. זה סוד כל הקורבנות. רק בקורבנות שהיה בבית המקדש, היו כל התיקונים. כתוב, אישר ריח ניחוח לשם. מה זה ריח ניחוח לשם? אז זה כתוב במשנה, במשניות של מסכת זבחים. כתוב שאדם יגיד, הכהן שהיה מקריב את הקורבן, היה אומר, הרי אני מכוון לעשות נחת רוח לקדוש ברוך הוא. אז זה אנחנו לומדים מעבודת הכהנים. שכל מה שאנחנו עושים, להגיד בצורה פשוטה. אדם נותן עכשיו צדקה, אדם עושה איזושהי פעולה, גם אדם הולך לעבודה, ויש גם מצווה ללכת לעבודה. אז כל דבר שאדם עושה, אדם מתרגל להגיד, לדבר עם הקדוש ברוך הוא, להגיד לו, אני עושה את זה לכבודך, אני רוצה לעשות לך נחת רוח. והדיבורים שאנחנו אומרים, למרות שבהתחלה זה חיצוני, אפילו שבלב עדיין אנחנו לא אוחזים בזה, אבל עצם העובדה שאנחנו מדברים את זה, זה מתחיל לפעול את הפעולה שלו. כי לדיבור של האדם יש כוח גדול מאוד, וברגע שאנחנו אומרים לקדוש ברוך הוא, אני עכשיו עושה את מעשיי לכבודך, כדי לשמח אותך, כדי לעשות לך נחת רוח, אז זה כבר מתחיל לפעול בתוכנו. הדיבור הזה מתחיל לפקוע את המסכים של כבוד עצמנו. הכבוד עצמנו זה מסך, זה מה שאמרנו קודם, זה קליפה, בתוך הלב. אז ברגע שאנחנו אומרים את הדיבורים האלה, זה כבר מתחיל לפעול את הפעולה. זה העצה הראשונה, זה העצה שכל אחד יכול לעשות בפשטות, וגם אם אדם יודע שעדיין הוא לא עושה לשם שמיים, עצם העובדה שהוא אומר את הדיבור, הוא כבר מתחיל לפעול את הפעולה שלו. זה העצה אחת. העצה השנייה, אז זה רבנו אומר בתורה אחרת, בתורה נ"ב, שזה יסוד מאוד גדול, כמובן בכל הדרך של רבנו, וכולנו כבר שמענו על זה ומכירים את זה, רבנו אמר את הדיבור, התבודדות היא מעלה עליונה מן הכל. שעל ידי התבודדות, אדם שזוכה כל יום לעסוק בהתבודדות, בפרט עכשיו זה כמה חודשים, שלושה חודשים, כבר פחות משלושה חודשים, חודשיים וחצי, לפני ראש השנה. אז עכשיו, זה כמה שאנחנו יותר זוכים לקבוע את עצמנו וללכת בדרך של התבודדות, ההתבודדות עצמה, עוד לפני שאנחנו נכנסים ושואלים מה זה התבודדות ואיך פועלים בהתבודדות, עצם העובדה שאדם מקפיד ומשתדל כל יום לעשות התבודדות, אחד המרבה, אחד הממית. רבנו אמר שהעיקר זה שעה, אבל אם עדיין לא כולם יכולים כבר לעשות שעה התבודדות, אז על כל פנים להתחיל רבע שעה, 20 דקות, חצי שעה, אז על ידי הדרך של ההתבודדות, האדם זוכה לברר את כבוד אלוקים מתוך כבוד עצמו. ומת, האדם זוכה לדחות את כבוד עצמו, רק כשאדם הולך להתבודדות. מדוע? מכיוון שהרבה פעמים אנחנו מתנהגים במשך היום, אנחנו בכלל לא יודעים מה דיברנו, מה עשינו, בפרט שעכשיו, הכל מתוח, הכל לחוץ, הרבה פעמים האדם רק אומר מודה אני והוא כבר, רוצה להגיד, הוא כבר מגיע לקריאת שמע של המיטה. ברגע אחד זה עובר מהבוקר עד הערב. לפני כמה ימים פגשתי מישהו, אומר לי, הוא שאל אותי אם אני שמעתי משהו על שינוי מהלך הזמן. אז הוא אמר שאיינשטיין אמר שהזמן הוא יחסי, זה תורת היחסות, הזמן הוא יחסי. אז הוא אמר לי שנדמה לו שעכשיו השתנו משוואות הזמן. אמרתי לו למה, הוא אומר, תראה, אני עושה הבדלה, אני אומר ברוך המבדיל בין קודש לחול, אני לוקח אוויר ואני כבר אומר ויחולו השמיים וארץ, קידוש של יום שבת. אז הכל השבוע טס, הוא אומר, אני לא שם לב בכלל. אז אמרתי לו, כן, לפני הגאולה, רכבת הזמן מתחילה לנסוע מהר. אז אנחנו כל הזמן עסוקים וכן הלאה. אז הרבה פעמים אנחנו בכלל לא שמים לב, בכלל אנחנו מתנהגים, מה אנחנו עושים וכולי. אז בזמן ההתבודדות, פתאום האדם יכול להתחיל לראות איך הוא יתנהג במשך היום. מה שאם האדם לא עושה התבודדות, הוא בכלל לא ידע את זה. פה הוא מקפיד, פה הוא התגאה, פה הוא רב עם מישהו שלא מריבה אמיתית. אז הוא בכלל לא שם לב לזה, הוא בכלל לא יודע את זה. וזה כל כך מהר עובר, אז הכל זה נשאר בתוכנו. אבל ברגע שאדם עושה חשבון הנפש ועושה התבודדות, אז בתוך ההתבודדות פתאום הוא רואה איך הוא מתנהג. שזה היסוד הראשון של ההתבודדות. יש כמה נקודות, אבל הדבר הראשון של ההתבודדות זה שעל ידי ההתבודדות אדם מתחיל לראות ולהכיר את עצמו. ככה בלי התבודדות אדם בכלל לא מכיר את עצמו. הוא לא יודע כמה שהוא מכוון לכבוד עצמו, כמה שהוא יש לו נגיעות ויש לו כעס וכן הלאה. אדם בכלל לא מכיר את עצמו, אבל על ידי ההתבודדות האדם מתחיל ללמוד ולהכיר את כבוד עצמו שיש, את כבוד עצמנו, כמה אנחנו רוצים את הכבוד שנמצא בתוכנו. וככל שעוברים, האדם יותר מתמיד בהתבודדות, אז יש הבטחה, אנחנו יכולים להבטיח את זה בשם רבנו, כל החיים האדם יראה כמה הוא מכוון לשם עצמו. שזה, כל הזמן יראו לו עוד ועוד, זה כל שנה זה מתחדש, העניין של כבוד עצמו. לכן רבנו אומר בתורה נ"ב, ב-
התורה הידועה שנקראת הנאור בלילה. רבנו אומר שאדם ילך חודשים, שבועות וחודשים, ויברר איזושהי מידה, כגון מידת הכעס, אחר כך איזושהי תאווה, ושוב פעם יחזור וכן הלאה, ואחרי שנים של התבודדות, רבנו אומר, אדם כבר יצא מכל התאוות וכל המידות, ועדיין נשאר בו משהו. המשהו הזה, זה הכבוד עצמו, שזה נקרא משהו. המשהו הזה, כל העולם עומד על המשהו הזה. אם יהיה, הכתוב בזוהר הקדוש, אם יהיה מספיק שיש שלושה, ארבעה כאלה שבירורו גם את המשהו הזה, הם יביאו את המשיח. כל העבודה שלנו זה לזכות להגיע לברר את המשהו. המשהו זה אנחנו, זה אני. זה הכבוד עצמנו, אבל בדקות. והעבודה של צדיקים גדולים הייתה כל ימי חיים לברר את הנקודה הזאת. אז רבנו מבטיח לנו בתורה נ"ב שעל ידי התבודדות אדם יכול לברר גם את המשהו. אז זה, הקדוש ברוך הוא עוזר לאדם. זה לא שאם אנחנו הולכים להתבודדות, אז אנחנו יכולים לעשות את זה. לא, אנחנו לא יכולים. גם אנחנו הולכים להתבודדות, אנחנו לא יכולים לעשות את זה. אלא מה, אם כך, מה ההבטחה שרבנו מבטיח? רבנו אומר, אתה תלך להתבודדות, הקדוש ברוך הוא יעזור לך לברר את זה. הקדוש ברוך הוא יעזור לך לדעת את האמת. זה לא שאם, זה מכוח עצמנו. הקדם הולך להתבודדות, פתאום הוא מקבל מחשבות חדשות, שכל חדש, שכל שכל חדש וכל הסתכלות חדשה שאדם מסתכל, אז באותו רגע, כתוב בספרי המקובלים, הלשם כותב שבאותו רגע הקדוש ברוך הוא משפיע לו, לאדם את המחשבה הזאת. אדם רואה עכשיו, משיג איזה הבנה חדשה, באותה שנייה שהוא השיג את ההבנה החדשה, באותו רגע הקדוש ברוך הוא השפיע לו את ההבנה הזאת. וזה הקדוש ברוך הוא רוצה כל הזמן להשפיע לנו ההבנות. הוא כל הזמן רוצה לתת לנו להבין דברים יותר לעומק, להבין דברים יותר באמת. זה הרצון, יותר ממה שאנחנו רוצים להבין, הקדוש ברוך הוא רוצה להשפיע לנו. יותר משעגל רוצה לנוק, הפרה רוצה להניק. המשל של חז"ל. אז בדרך של ההתבודדות, כמה שאדם זוכה, בפרט אם אדם בא ואומר לקדוש ברוך הוא, אני מוכן לראות את כל האמת. אני לא מוכן, אני רוצה. אני מבקש ממך, תראה לי את האמת. וגם שיראו לאדם שהוא הכי גרוע בעולם, אז האדם לא ייפול מזה. שצריך לדעת, מי שיש לו התבודדות טובה, יזכו אותו לראות שהוא הכי גרוע בעולם. זה סימה של התבודדות טובה. לא ליפול, שלא ניפול בדעתנו. שלא ניפול בדעתנו שנראה את האמת על עצמנו. אבל כל פעם שזוכים לזה, אז האדם יכול לזכות לדחות את כבוד עצמו. כי האדם פתאום מזהה בתוכו את החיפוש, את היצרה של כבוד עצמו. וזה ההצעה השנייה. ההצעה השנייה לברר את זה, זה הדרך של ההתבודדות. וזה מובטח, כל מי שמקשר את עצמו עם הצדיקים האמיתיים, בפרט עם רבנו, ועולה בדרך של ההתבודדות, הוא יזכה לזה. זה עצם הרגע שאנחנו עושים את זה, אז יש לנו הבטחה שנזכה לזה. לכן רבנו אמר, התבודדות היא מעלה עליונה העולה על הכל, והדרש של מה שרבנו אמר זה, שעל ידי התבודדות האדם מעלה את הכל. התבודדות היא מעלה, המעלה את הכל. כל העבודה, כל התורה, המצוות, המעשים טובים שאדם עושה, הכל עולה למעלה. זה מעלה את זה למעלה. למה? כי המצוות והתורה שלנו לא יכולה לעלות למעלה, זה מכיוון שאנחנו מכוונים לכבוד עצמנו. אז זה נשאר בעולם הזה. פעם הבעל שם טוב נכנס לבית כנסת, לישיבה, הוא אמר כל הישיבה מלאה תורה. אז חשבו שהוא ישבח את זה. כשהוא יצא, אז הוא אמר, היא מלאה תורה, כי היא נשארת בתוך הישיבה, היא לא עולה לשמיים התורה. עכשיו, אם אדם מכוון לכבוד עצמו, אז התורה לא עולה. אבל ברגע שאדם עושה חשבון הנפש, והוא עושה תשובה, אז זה מעלה את התורה. זה מה שרבנו אמר. התבודדות היא מעלה, העליונה מעלה את הכל. ועל ידי ההתבודדות, כשאדם מברר את זה, אז זה מעלה את כל התורה, את המצוות של האדם. זה עצה שנייה, מה שרבנו אומר. עצה שלישית, שזה התורה שלנו, זה תורה וב, רבנו אומר, ואי אפשר לזכות לכבוד השם, כבוד אלוקים, אלא על ידי תשובה. אז אנחנו צריכים לחזור בתשובה. הרבנו אומר, כמה שאדם זוכר יותר לחזור בתשובה, אז הוא זוכר יותר לכבוד אלוקים. אבל פה, בתורה הזאת רבנו מלמד אותנו דרך חדשה בתשובה. דרך חדשה שהיא ישנה. בתשובה. אז זה צריך לדעת, הרבה פעמים שקוראים את התורה הזאת, אז שואלים, אבל כתוב בספרים שהתשובה זה משהו אחר, כי יש הרבה דרכים לתשובה. לפני כמה שבועות הזכרנו בשם אחידה. אחידה כותב בספר שם גדולים, אז הוא אומר שיש אין ספור דרכי תשובה. לכל דור ודור, לכל אדם ואדם. אז יש, ולא רק זה, לכל אדם, בכל יום יש דרך תשובה של אותו היום. אז דרכי התשובה הם רבים מאוד. לכן אם אנחנו רואים ברמב״ם
או בספרים של ראשונים או צדיקים גדולים, דרכי תשובה אחרים, אז צריך לדעת שזה לא קושיה, אלא בכל דור ודור יש את עיקר דרכי התשובה של הדור הזה. ורבן אומר, הוא אומר בתורה הזאת, שעד ביאת משיח צדקנו לדורות שלנו, רבן אומר, ועיקר התשובה ישמע בזיונו ידום וישתוק. אז זה צריך לדעת שעכשיו עד שיבוא משיח צדקנו, עיקר התשובה זה ישמע בזיונו ידום וישתוק. וזה באמת הכי קשה, יותר קשה מכל התעניות של שהארי הקדוש כותב, ועוד כתוב בספרים, כל מיני דרכי תשובה. אז צריך לדעת שבאמת הכי קשה זה לשמע בזיונו ידום וישתוק. אבל על כל פנים, אנחנו לומדים את זה, ואחר כך אנחנו מתפללים על זה, אז הקדוש ברוך הוא ייתן לנו כוח גם לקיים את זה. כי זה באמת מאוד מאוד, על פי הטבע, אנחנו לא יכולים לשתוק כשאנחנו שומעים בזיונות. וכמו שנראה, יש גם הרבה דרכים למקום. לקדוש ברוך הוא יש הרבה דרכים איך הוא מגלגל, איך הוא מלביש את דרך הביזיונות בשבילנו. אבל רבנו אומר פה, דבר ראשון שרבנו אומר, וזה תמיד צריך לזכור, כל יום צריך שני חברים לפחות שיזכירו את זה, יזכירו את זה אחד לשני, כי זה תורה שכל יום שוכחים אותה מחדש. כל יום שאנחנו קמים בבוקר אנחנו שוכחים את זה. ויש לנו סברות שזה לא ככה. אז צריך לדעת, הרבנו אומר פה, שכל פעם שאדם זוכה לשתוק שמבזים אותו, שמקיים ישמע בזיונו ידום וישתוק, אז האדם זוכה לתיקונים עצומים לאין שיעור. אי אפשר לשער מה האדם זוכה שמבזים אותו והוא שותק. הבנו אומר בהמשך התורה, אז הבנו אומר שאין סוף עבירות ופגמים וקלקולים שיש לכל אחד מאיתנו, ולא רק בגלגול הזה, גם בגלגולים אחרים. הבנו אומר, הקדוש ברוך הוא מעביר מהאדם אין ספור של כתרוג וטענות שיש עליו. רבנו אומר, דום לשם ויתחולל לו, והוא יפיל לך חללים. והגמרא אומרת, הקדוש ברוך הוא מפיל לאדם חללים. מה זה חללים? החללים זה כל הכתרוגים שיש על האדם, מהעבירות, מתאהבות, מכל מיני דברים לא טובים. לכל אחד מאיתנו יש תיק בפרקליטות למעלה. צריך לדעת שזה כל אחד צריך לתת את הדין, זה כל המציאות של העולם, ויש לנו כתרוג. אז רבנו מגלה לנו, הוא אומר, ההכנה הכי טובה לבית דין של מעלה, למשפט זה שאדם זוכה לשתוק לביזיונות. הרבנו אומר שאדם יכול להגיע לתיקון שלם, שיבטלו מעליו את כל הטענות שיש כנגדו, רק שאדם שותק מביזיונות. זה ממש ניתוח שמוציא את כל הרע מתוכנו. אבל לכן זה גם כל כך קשה. רק מבזים אותנו, אז אנחנו רואים כמה אנחנו מיד מגיבים ומתרכזים, והרי אז לפעמים אומרים לבן אדם, אבל אתה לא זוכר, רבנו אמר, ישמע עיקר התשובה, ישמע בזיונו ידום וישתוק. אבל מיד יש לנו סברות שלא לזה רבנו התכוון. רבנו לא התכוון למקרה הזה שעכשיו אנחנו נמצא בתורו. לא יכול להיות שרבנו התכוון שרובן מבזה אותי בכאלה ביזיונות, רבנו התכוון לביזיונות האלה. זה לא יכול להיות. בפרט בבית, מאישה, ילדים, לאישה מבעלה, אז הרבה פעמים אנחנו רואים שלא יכול להיות, רבנו לא כתב תורה על כזה מצב, זה לא קשור בתורה וב, לא התכוון לזה. אז צריך לדעת שזה לא בדיוק נכון, שרבנו התכוון גם על המצבים האלה, שאנחנו חושבים שהוא לא התכוון עליהם. אז זה מלחמה מאוד גדולה, והדרך היא לזכות לזה, לעשות שיחות חברים, לחזק אחד את השני בנקודה הזאת, וגם להתפלל לשם, להתפלל לקדוש ברוך הוא שנזכה שיהיה לנו את הזכות לשתוק בשעה שמבזים אותנו. אז זה מעלה מאוד גדולה, וכל החיים שלנו אנחנו נמצאים במלחמה הזאת. בכלליות הביזיונות מתחלקים לשני קבוצות. אחד, מה שיש בני אדם שעושים לנו טובה, וצריך לדעת, כל פעם שאדם מבזה אותנו זה מחמת שהוא אוהב אותנו. יש כזה נקרא, דבר שנקרא ריבוי אור באהבה. כשאוהבים יותר מדי אז מתחילים לבזות. אז תמיד יש בעיות של שלום בית, שהבעל מבזה את האישה, האישה את בעלה, והם אומרים, תראו איך הוא מתנהג. זה באמת לא צריך להתנהג ככה, זה נכון. אבל צריך לדעת שמה שמבזים אחד את השני זה נקרא ריבוי אור מחמת אהבה. אוהבים אחד את השני יותר מדי אז מבזים. אז זה צריך ללמוד איך לצמצם את אור האהבה למידה לכולה, לא לבזות. אבל על כל פנים, יש ביזיונות שמקמים מבני אדם. וכמובן שזה מלחמה. כל ימי חיינו זה מלחמה גדולה מאוד לקבל את הביזיונות האלה באהבה. אבל יש עוד סוג של ביזיונות,
זה לא מה שבני אדם מבזים אותנו, זה מה שהקדוש ברוך הוא מבזה אותנו. יש ביזיונות שהקדוש ברוך הוא מבזה את האדם. ומה, איך זה הביזיונות האלה? כל הכישלונות שהאדם עובר, ואו כל מיני מצוקות והסתרת פנים שהאדם נמצא, פתאום אדם מאוד מאוד רוצה ללמוד תורה. הרבה פעמים, ברוך השם, זה קורה, הדור שלנו זה דור של צדיקים גדולים, באמת, כולם רוצים להתחזק, ואדם בא מתחיל להתחזק, פתאום הוא רואה שלא הולך לו שום דבר. ואז זורקים אותו פה, לא נותנים לו מנוחת נפש ללמוד. אחר כך יש לו כבר מנוחת נפש, פתאום הוא צריך לצאת לפרנסה. אחר כך מסתדר הפרנסה, פתאום צריכים אותו בבית. יש אין ספור דברים שזורקים את האדם ממציאות רוחנית. זה לא הולך לו טוב, ובאדם הולך לבית כנסת, הוא אומר, עכשיו אני מתפלל עם הכוונות במדרגת הבעל שם טוב. והוא רק מגיע לבית כנסת, הוא לא יודע מה הוא עושה שם, ודוד המלך אמר, הדוד אומר, טוב להסתופף בחצרות השם. אז מה זה טוב להסתופף מלדור בועלי רשע? מה זה להסתופף בחצרות השם? אז דוד המלך צריך לדעת, הוא שורש כל הצמצומים. כל הצמצומים שעבר על אדם יהודי, עבר על דוד המלך. לכן הוא זכה להיות מלך המשיח. 70 שנה הוא היה חי בעולם הזה, 70 שנה של ביזיונות. אם רוצים לתמצת את החיים של דוד המלך במשפט אחד, 70 שנה של ביזיונות. אז דוד המלך הגיע להשגה שטוב להסתופף בחצרות השם מלדור בועלי רשע. מה זה הלשון להסתופף? ועל מה הוא כותב, טוב להסתופף בחצרות השם? דוד המלך אומר כך, כמה פעמים באתי לבית כנסת, לישיבה, לכולל, ללמוד, וכל מה שהגעתי זה עד לסף של הדלת. הייתי מגיע עד לסף של הדלת, זה להסתופף, ומשם היו מרחיקים אותי. כבר כל מיני דרכים. אז דוד המלך השיג את ההשגה, שעצם העובדה שהגעתי עד לסף של הדלת, זה יותר טוב מכל הדברים שבעולם. גם אם ירחיקו אותי. אז הוא הגיע לכל זה, כי הוא קיים, ישמע ביזיונו ידום ואשתו. והוא אדם הולך לבית כנסת, הולך ללמוד, אומר, עכשיו אני הולך להיות הכי הכי גדול פה בתפילה, בתורה, הוא מגיע לסף של הדלת ושולחים אותו בחזרה. ופתאום הוא לא יכול להיכנס וכן הלאה. אז צריך לדעת שזה נקרא ביזיונות מהשם. מה שמרחיקים את האדם, זה נקרא ביזיונות מהשם. ופה זה מעלה מאוד גדולה שהאדם לא מקפיד על הקדוש ברוך הוא. צריך לדעת לא להקפיד על הקדוש ברוך הוא. זה כל הזמן לקיים תורה רשפי ב' לדון את הקדוש ברוך הוא לקו זכות. כתוב, חז"ל אומרים, לעולם הווה דן כל האדם לקו זכות. והיה מספיק להגיד, לעולם הווה דן את האדם לקו זכות. למה כתוב כל האדם? תמיד המילה כל באה לרבות. באה לרבות שצריך לדון גם את הקדוש ברוך הוא לקו זכות. אז הצערים, מה זה לדון את הקדוש ברוך הוא לקו זכות? זה העבודה של נחומיש גם זו ושל רבי עקיבא. שהם כל הזמן אמרו, גם זו, נחומיש גם זו אמר, גם זו לטובה. ורבי עקיבא היה... הגיע לנקודה או אפילו יותר בעומק, הוא אמר כל מאן דעביד רחמנא לטב עביד, כל מה שהקדוש ברוך הוא עושה הכל לטובה. למה הוא אמר את זה בלשון התרגום? בנחומיש גם זה היה רבו של רבי עקיבא, אמר את זה בלשון הקודש, בשפה שלנו. רבי עקיבא אמר את זה בארמית. למה הוא אמר את זה בארמית? כי בארמית זה מרמז על הסתרות יותר גדולות. כי כל לשון של חול זה הסתרות, אז הוא אמר גם בהסתרות יותר גדולות אני אומר שהכל לטובה. וזה היה העבודה שלהם כל ימי חייהם. אז הבן אומר כך, כל פעם ששומעים ביזיון מבן אדם, או מרגישים ביזיון מהקדוש ברוך הוא, אז הבן אומר, זה מתאר את כל הדמים האחורים שיש באדם. אדם עשה כל מיני עבירות, יש לו תאוות, לכולנו יש תאוות. זה כל המציאות של הדור הזה, זה אש של תאוות. אז זה כמו שהזכרנו, ששלוש וחצי מיליארד מעלות צלסיוס, היום בוער מדורה של תאוות בלב כל אדם. זה עד גיל 40. מגיל 40 זה מתחיל לרדת. ובגיל 50 זה יורד ל2.5 מיליארד. מעלות צלסיוס. אז יש תקווה, לא להתייאש. אחר כך מגיל 50 עד גיל 60 זה יורד למיליארד וחצי מעלות צלסיוס. בגיל 100 זה כבר זהו. בגיל 100 כבר המדורה כבר שקטה. אבל צריך לדעת, זה בריאת האדם ובריאת העולם, שהמדורה בוערת, זה כתוב בזוהר הקדוש, שהתאווה הידועה זה מדורה של 70 שמשות. 70 שמשות זה 3.5 מיליארד מעלות צלסיוס. אז כל זה זה עובר בתוכנו. אז הבן אומר, כמה שאדם זוכה יותר לשתוק לביזיונות, אז ככה האדם זוכה לתאר את עצמו מכל האש הזאת בתוכו. אבל הבן אומר פה כלל מאוד גדול. הבן אומר שכל עוד האדם לא עשה תשובה שלמה, אז הוא נמצא בבחינת הנהגה. הנהגה של שם קדוש שנקרא שם אקי, א' ה' י' ה'. זה שם קדוש, שזה שם מאוד גבוה, זה נקרא
שם הכתר, כי כל בעל תשובה הוא קשור ישר עם הכתר. עצם העובדה שאדם עושה תשובה, ישר הוא מתקשר עם הבחינה הכי גבוהה. שמו שכתוב, במקום שבעלי תשובה עומדים, אפילו צדיקים גמורים אינם עומדים. כי יש בזה סוד, שהוא ישר קשור עם ההנהגה הכי גבוהה, שנקרא הנהגה של שם אקיה, אבל יש בכל מקום, בכל הנהגה, יש פנים ואחוריים. פנים זה חסדים, זה רחמים, זה מה שאדם מקבל. אבל הבחינה של האחוריים זה דינים, זה שפיכות דמים. אז רבנו אומר פה כלל מאוד גדול, כל השפיכות דמים, הכוונה זה ביזיונות, שמבזים את האדם, זה הכל בא מחמת שהקדוש ברוך הוא רוצה לעזור לאדם לחזור בתשובה. זה צריך לדעת, זה אחד הנקודות של לצאת מהדמיונות. לצאת מהדמיונות, מה שמבזים אותי, אם זה מהשמיים או זה מבני אדם, זה הכל אך ורק בשביל דבר אחד, בשביל לעזור לנו, שלעזור לכל אחד מאיתנו לחזור בתשובה. האדם אומר, יש קושייה, הרבה פעמים מקשים קושייה. האדם אומר, תראה, בסדר, אני מבין, אני מקבל, אבל, אתה יודע, תראה, אני נוסע לרבנו, ואני לומד ליקוטי מוהר"ן, אני לומד, אני מתחזק, אני מתבודד, אז למה אני צריך עוד גם לעבור ביזיונות? אתה תראה כמה, איזה מסירות נפש אני עושה. והחבר שלי, או אשתי, או הורים שלי, או ילדים שלי, לא, הם לא יודעים את כל מה שאני עושה, אני אכתוב להם מכתב, אני אסביר להם, שהם לא צריכים לבזות אותי. אני כבר מתבודד, אני כבר משתדל לכוון לשם שמיים. אבל תמיד, גם אם האדם עושה כל מה שביכולתו, וברוך השם, ודאי יש כאלה מצבים, אבל בשמיים יודעים שאפשר עוד ועוד לעלות ולתאר את האדם. אפשר לעלות, אנחנו לא יודעים למה אנחנו יכולים להגיע. יש כאלה מקומות רוחניים גבוהים שאדם לא יודע למה הוא יכול להגיע. ואז שולחים לנו ביזיונות כדי לעלות אותנו מעלה. רבנו היה בארץ ישראל, והוא השיג פה השגות נוראיות מאוד. הוא אמר, רבנו אמר שכל התורה שהשיג עד שהגיע לארץ ישראל, אז רבנו אמר שזה הכל פסולת. עיקר התורה זה מה שהשיג אחרי שהוא היה, שהוא הלך דלת אמות בארץ ישראל. כמו שקצת דיברנו על זה בעבר, שברגע שהוא הלך דלת אמות בארץ ישראל, אז נעשה תיקון מאוד גדול. וכשרבנו השיג את כל התורה הזאת, ואת כל ההשגות האלה, וחזר לחוץ לארץ, אז רבי יודל היה תלמיד, והיה יותר מבוגר מרבנו בכמה עשרות שנים, והיה צדיק מאוד גדול, ורבי יודל ועוד תלמידים של רבנו רצו לקראתו. הייתה כזאת אהבה לרבנו, אנחנו היום רצים לאומן. אז הם רצו, זכו לרוץ לקראת רבנו בחייו. אז הוא חזר מארץ ישראל לחוץ לארץ, רצו לקראתו, ואז רבנו אמר את הדיבור הידוע, הוא אמר, ראיתי שיש היכלות בשמיים, היכלות זה מדרגות, זה מה שכל יהודי יכול להשיג, כל אחד יכול להגיע לזה, למרות שבהתחלה זה נראה בלתי אפשרי, אבל לפי האמת כל אדם יכול להשיג אין ספור מדרגות. אז רבנו אמר, ראיתי שיש היכלות בשמיים שאי אפשר להגיע אליהם אלא על ידי ביזיונות. אז פעלתי אצל השם יתברך, ככה רבנו אמר, שעד שיבוא משיח צדקנו, לא יהיה לכם פנים בעולם הזה. הכוונה מובטח למי שנוסע לרבנו, מי שעושה התקשרות ומתבודד, אז רבנו הבטיח לו שיהיה לו ביזיונות. אז עכשיו מתחילים לפרסם מעיינות החיים וכל החברות נסיעה, מתחילים לפרסם את עניין הנסיעה לראש השנה. אז לפי האמת צריך להגיד את האמת. צריך להגיד, תגיד לבן אדם, כדאי לך לנסוע, רבנו הבטיח, יהיה תיקון, רבנו אמר שיפעל בשביל התיקון הנצחי שלך, אבל אם אתה אחד האדם שקשה לך לקבל ביזיונות, אז צריך להגיד, להיות אמיתיים, להיות שלא יהיה מכך טעות, צריך להגיד, אני לא מציע לך לנסוע לרבנו. לא כדאי, מי שלא אוהב ביזיונות, לא מומלץ לו לנסוע לרבנו. וגם אם הוא בכל אופן רוצה לנסוע לרבנו, אז תגיד לו, אל תתפלל יותר מדי חזק באומן. תגיד תיקון הכללי וזהו, תלך. אל תתפלל שאתה רוצה את התיקון האמיתי שלך, שאתה רוצה להיות ממש דבוק עם רבנו. ורבי נתן התפלל, אמר לרבנו, תכניס אותי לשק שלך, תקשור, אל תוציא אותי משם. אז ההמלצה היא לא להתפלל את התפילות האלה, כי התפילות האלה באומן מתקבלות. ואז רבנו מכניס אותנו לתוך השק שלו, ולתוך השק שלו זה ביזיונות. זה ביזיונות וכן הלאה. אז זה מה שרבנו אומר פה. אז רבנו אומר פה, מה, מי שמוכן לקבל את זה על עצמו, צריך לדעת שהוא יקבל אינסוף. מי שכן מוכן לקבל על עצמו, אז הוא יקבל אינסוף. אז רבנו אומר שעל ידי שפיכות דמים וביזיונות, האדם זוכה לתאר את הלב לגמרי. זה ההיכלות, זה מדרגות, זה אין סוף מדרגות שאדם יזכה, שאדם זוכה בשעה שהוא הולך בדרך הזאת. בהמשך רבנו אומר, בהמשך התורה רבנו אומר, וצריך לאחוז תמיד במידת התשובה. כי מי אומר, זיכיתי לבי, טהרתי מחטאתי. זה כלל גדול מאוד, שכל עוד אנחנו בעולם הזה,
ואז לעולם לא לעזוב את דרך התשובה. וזו הייתה טעות שצדיקים מאוד גדולים טעו בה. אנשים מאוד גדולים טעו בטעות הזאת, הם ראו שהם באמת זכו כבר למדרגות רוחניות, באמת זכו כבר למעלות, להיות באמת צדיקים גדולים וחכמים גדולים, ואז הם עזבו את דרך התשובה. וזו הייתה טעות גדולה מאוד, שהם עזבו. מדוע? מכיוון שעד הרגע האחרון לעולם אדם נמצא במלחמה. אפילו אדם יגיע למדרגה של משה רבנו, אז עדיין יש יצר הרע. אמנם, רבנו אומר, זה מלאך קדוש, זה טעויות דקות מאוד, ודאי זה לא היצר הרע שאנחנו מכירים, זה יצר הרע אחר לגמרי. אז איך אפשר להינצל מכל הבחינות האלה? להינצל מכל הבחינות האלה, רבנו אומר, שאדם תמיד ידע, אני בעל תשובה. אפילו אם הוא יכול להיות עוד שנה, עוד שנתיים, כל אחד מאיתנו, יגידו לו כבוד הרב, ויש כאלה שיגידו להם כבוד האדמור, יכול להיות, אי אפשר לדעת. יש פה נשמות שהם משורשם, עם האותם הם אדמורים, באמת. בדור שלנו, והביאו לדור שלנו, הביאו לדור שלנו תנאים ואדמורים שירדו למטה. אבל השם טוב ככה כותב, הייתי ישב לא מזמן, מצאתי סיפור, אמרו לי שהסיפור הזה הוא אמיתי. אני לא יכול להתחייב על זה, אבל אמרו לי שזה אמיתי. אז הסיפור הזה שפעם ישב הבעל שם טוב עם התלמידים שלו, ישב פעם עם התלמידים שלו, והיה פתאום נפל עליו צער מאוד גדול, ראו אותו בכדרות גדולה מאוד, אז שאלו אותו תלמידים שלו, מה קרה? אז הוא אמר להם שהוא ראה עכשיו איזה גזרות צריך להיות לפני ביאת משיח צדקנו, והדרך להמתיק את זה היא דרך מאוד מאוד קשה, והוא בדאגה מהדבר הזה. אז התלמידים אמרו לו שהוא יגיד להם איך אפשר להמתיק את זה. הוא אמר להם, לא, אבל צריך בשביל זה מסירות נפש מאוד גדולה. אז הבעל שם טוב לא רצה להגיד להם, אבל הם לחצו אותו, ככה זה מובא בסיפור, עד שבסוף הוא אמר להם שהדרך להמתיק את הגזרות זה אם הם, התלמידים שלו, יקבלו על עצמם לבוא בדור האחרון ולהיות בעלי תשובה בדור האחרון. אמר להם, אם תרדו לדור, אם אתם מוכנים לקבל על עצמכם, לרדת לדור האחרון ולעבור את כל המשברים והגלים, ככה תוכלו להמתיק את הגזרות של הדור האחרון. אבל ודאי יש בזה סודות גדולים מאוד, תלמידים שלו אמרו שהם מוכנים לקבל על עצמם. אז יכול להיות שכל אחד מאיתנו הוא בעצם מהתלמידים של הבעל שם טוב. אז התלמידים של הבעל שם טוב כולם יכולים להיות אדמורים ומקובלים אלוקיים, כל אחד יכול, לכן יכול להיות שבחודש הבא פתאום יתחילו להגיד לבן אדם, תשמע, אתה מקובל של הדור, אתה הצדיק של הדור, אתה אדמור של הדור, זה בסדר, אולי זה באמת גם אמת, אי אפשר לדעת. אבל הבן אומר, ועם כל זה אל תעזוב אף פעם להיות בעל תשובה. לא משנה, יגידו לך, כבוד הרב, כבוד האדמור, כבוד המקובל האלוקי, המזכה הרבים הכי גדול, מה שיגידו לך, אתה תבוא לתשובה, אתה תגיד לקדוש ברוך הוא, ביני ובינך אני יודע את האמת. אני יודע, והוא רק מחפר אבון איפה אני נמצא, וכל מה שעכשיו אני בכלל נושא וחי, זה שאני סומך על החסדים ועל הרחמים שלך. אני יודע איפה אני באמת נמצא, וגם אנשים מתבלבלים, בסדר, תסלח להם שמתבלבלים, הם תמימים, זה בא ממידת התמימות שלהם, שהם חושבים עליהם כאלה מחשבות. אבל זה שחושבים על האדם כאלה מחשבות, מה הוא יכול לעשות? אי אפשר להתווכח עם כל העולם. רק מה? אתה אל תיתה. זה מה שרבנו אומר, שאדם צריך לאחוז לעולם במידת התשובה. שאדם צריך לדעת כל שנייה, יכול ליפול עליי כזה רוח שערה, כאלה דמיונות, כאלה שטויות יכולים לעבור עליי, שברגע אחד אני יכולים לזרוק אותי מכל המדרגות. ובאמת זה כך. באמת זה כך, היינו צדיקים גדולים מאוד, אנשים גדולים מאוד במעלה, שאיבדו את הכל, שאיבדו את כל המדרגות שלהם ברגע שהם חשבו, הם אמרו אנחנו כבר לא בעלי תשובה. זהו, היינו בעלי תשובה, עכשיו אנחנו כבר צדיקים. וכמו שהזכרנו, ירובעם בן נבט, ועוד אנשים מאוד גדולים, שהם איבדו את הכל ברגע שהם הפסיקו להיות בעל תשובה. למה? כי תמיד יש יצרה יותר ויותר גדול, ומה ששומר זה מה שרבן אומר. וצריך האדם תמיד לאחוז במידת התשובה. אז אחד הבחינות זה מה שראינו בפרשת השבוע, בפרשת בלעם, בפרשת בלק. אז את רואים את בלעם. בלעם, צריך לדעת, היה אדם שקראו לו בלעם, בכל מה שהתורה מספרת, אבל בלעם זה גם קליפה. וקליפת בלעם בדקות נמצאת בכל אחד מאיתנו. וזה רואים פלא גדול בבלעם. מצד אחד, חז"ל אומרים, שורש כל התאומה שבעולם זה בלעם. בלעם זה תאומה נוראית,
זה קישוב וזה חוכמות, זה חוכמות של כפירה וכן הלאה. אבל אם אנחנו קוראים את הפרשה בלי חז"ל, בלי מפרשים, אז למעשה מדובר פה, בפי מה שכתוב בפרשת השבוע, אז מדובר פה בצדיק הכי גדול של בכל החמישה חומשי תורה. בכל, לא באבות לא כתוב כאלה דיבורים, לא אצל משה רבנו לא כתוב כאלה דיבורים, רק אצל בלעם. בלעם אומר לה, לשליחים של בלק, אומר להם, בפעם השנייה שהם באים, בפעם הראשונה אומר להם, לינו פה הלילה, וישמע מה השם אומר לי. אז זה כזה מבוטל הוא לקדוש ברוך הוא, הוא כולו בביטול הקדוש ברוך הוא אומר, אני לא עושה שום תנועה אם הקדוש ברוך הוא לא מרשה לי. אז רואים את זה, הוא אומר להם, לינו פה הלילה, ישמע מה השם אומר, השם מרשה לי ללכת איתכם, אני אלך איתכם. אז זה נשמע שהוא במדרגת הביטול הכי גדולה. והפעם השנייה שהם באים אליו, אז הוא אומר להם, גם אם ייתן לי בלק מלוא ביתו, מלוא כסף וזהב, כן, מלוא ביתו כסף וזהב, לא אוכל לעבור פי השם אלוקיי לעשות קטנה או גדולה. הלוואי שאנחנו נהיה במדרגה הזאת, שאנחנו לא יכולים לעבור את פי השם אלוקינו לעשות קטנה או גדולה. כל הדיבורים של בלעם זה ביטולים של ביטול הקדוש ברוך הוא. הוא כל הזמן הוא רק מבוטל הקדוש ברוך הוא. מצד שני הוא שורש כל התומה. איך זה מסתדר? איך הפשט, הפשטות מסתדרת עם הדרש? אבל פה התורה מגלה לנו את מה זה קליפת בלעם. קליפת בלעם זה שאדם כל הזמן אומר, אני עושה לכבוד השם, רק לשם שמיים אני עושה, ובעצם בתוכו הוא כולו נגיעות. הוא כולו רק מכוון לכבוד עצמו וכן הלאה. זה רבנו אומר שתמיד צריך להיזהר מקליפת בלעם. כי האדם יכול להגיד, לחשוב שהוא המבוטל הכי גדול בדור, אם הוא מקורב קצת לרב ברלנד, אז הוא יגיד, אז אני השני בדור, אבל אחרי הרב ברלנד אין אף אחד מבוטל בדרגה שלי, ובעצם הביטול שלו זה בא מקליפת בלעם. אז היה כתוב בספרים, שעל ידי שאדם יודע שהוא בעל תשובה, ומקשר את עצמו עם הצדיקים והתבודדות, אז ניצלים מקליפת בלעם. קליפת בלעם זה קליפה של שקר. וקליפה של שקר זה הקליפה הכי גבוהה שיש. זה דקות שאדם חושב שהוא עושה לשם שמיים, והוא לא יודע שבעצם הוא לא עושה לשם שמיים. אז זה, לכן בלעם זכה להגיד את הנבואות הכי גבוהות. חז"ל אומרים, לא קם נביא בישראל כמשה, בישראל לא קם, אבל באומות העולם כן קם. ומי הוא? זה בלעם. אז איפה בלעם? איפה אנחנו יודעים שבלעם יותר גבוה ממשה רבנו בנבואות? איפה אנחנו יודעים את זה? אז באמת, חז"ל לא אומרים לנו. אבל בברכות, צריך לדעת שבתוך הברכות של בלעם, יש את הנבואות שיותר גבוהות מהנבואות של משה רבנו. עכשיו, איך זה יכול להיות? איך יכול להיות שבלעם המשיך מנבואות ממקום כזה גבוה? אז צריך לדעת שדבר ראשון זה סוד. זה סוד שבלעם המשיך, ככתוב, יודע דעת עליון. בתוך הברכות, בלעם מעיד על עצמו. כל הברכות שלו זה כבר דיבורים של השם, זה לא דיבורים שלו. זה כל מילה שהוא אמר, זה מילים שהקדוש ברוך הוא הביא דרכו. אז הוא אומר על עצמו, הקדוש ברוך הוא מעיד על בלעם, יודע דעת עליון. אז כתוב בספרים הקדושים, כתוב, מה זה יודע דעת עליון? זכה להשיג ברשת דלוית ידע, של השורש של כל העולמות. אז הוא זכה להשיג שמה, ואז הוא גילה לנו כמה וכמה סודות בלעם. הוא גילה לנו, את הסוד הראשון הוא אמר, זה כנגד כל קליפת הנצרות, זה לא אל ויחזב. מה זה לא אל ויחזב? הקדוש ברוך הוא נשבע לעבוד. למשה רבנו, אני לא עוזב את עם ישראל לעולם. מה, לא משנה מה יהיה, אני לא עוזב את עם ישראל. אז זה גילה בלעם. בלעם גילה בעצם את הבירור של כל קליפת אדום עד ביאת משיח צדקנו. כי צריך לדעת שכל קליפת אדום, שזה הקליפה הכי קשה של הגלות האחרונה היא, זה נקרא קליפת הייאוש. כי זה הנצרות, זה הברית החדשה. כל הנצרות זה בעצם שהקדוש ברוך הוא התייאש מעם ישראל. זה היסוד של כל הנצרות. אז כבר בלעם גילה, בלעם עלה למקום שנקרא במות בעל, אחר כך ראש הפסגה, אחר כך בית פאור, שלוש מקומות שהוא אמר משם הנבואות, ושם הוא עלה למדרגות כאלה גבוהות ויודע דעת עליון, הוא הגיע לרשת דלוית ידע, ואז הוא גילה, הוא ביטל את קליפת אדום. הוא ביטל, הוא אמר לא אל ויחזב. הקדוש ברוך הוא לא חוזר בו, הוא נשבע לעם ישראל שהוא לא יעזוב אותנו לעולם. אז באים הנוצרים ואומרים, תשמעו, בחר בכם, נתן לכם תורה, שתי נביאים, שני בתי מקדש, ואתם הכזבתם אותו, אתם הכזבתם אותו בכזאת אכזבה, אז זהו, כמה הוא יכול להתעסק איתכם? הוא נותן לכם תורה במעמד הר סיני, מסכימים שהוא נתן לנו את התורה? נתן לכם את משה רבנו, נתן לכם נביאים, בית מקדש ראשון, בית מקדש שני. אתם בעצמכם מודים, הם אומרים, אתם בעצמכם מודים שהכל נחרב בגלל האבונות שלכם. ומה אתם רוצים? כמה הוא יכול להתעסק איתכם? אז מה הוא עשה? אז הוא עזב אתכם,
אז אהבתכם וקראת איתנו ברית חדשה. זה כל היסוד של הברית החדשה. אז זה, בלעם כבר יצא נגד זה. זה מה שהוא אמר, הודיע, לפני שעם ישראל ייחס לארץ ישראל, במקום שנקרא במות בעל, הוא אמר, לא אל ויחזב. מה זה לא אל ויחזב? רש"י אומר, הקדוש ברוך הוא נשבע שהוא לא עוזב אותנו לעולם, אז הוא לא יעזוב אותנו לעולם. אחר כך בלעם המשיך ועלה למקום עוד יותר גבוה, אז כתוב שהמקום השני שהוא אמר את הנבואות שלו, היה ממקום שנקרא ראש הפסגה. זה הכל מעבר לים המלח. אפשר לראות ראש הפסגה, אפשר לראות את כל המקומות האלה, מי שעושה לים המלח אפשר לראות את כל המקומות שבלעם אמרת ברכות. אז יש מקום שנקרא ראש הפסגה, שבלעם עלה למקום הזה, אז הוא אמר, לא הביט אבן ביעקב ולא ראה מל בישראל, השם אלוקיו עמו ותרועת מלך בו. אז רש"י אומר, מה זה לא הביט אבן ביעקב? רש"י אומר שמה, הקדוש ברוך הוא לא מדקדק עם העבירות של עם ישראל. היום כל בעל תשובה שמדקדק עם עצמו יותר מדי, אז הוא צריך לדעת שהוא מחמיר יותר מהקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא, זה בלעם גילה לנו, מהרשע זה לא התיידע, מיודע דעת עליון, אז זה גילה לנו בלעם שהקדוש ברוך הוא לא מדקדק איתנו. אז עכשיו האדם, כל אחד שחוזר בתשובה ומתחיל להיות בעצבות, אז הוא צריך לדעת שהוא יותר מחמיר מהקדוש ברוך הוא. מחמיר עצמו יותר מהקדוש ברוך הוא, אז מה הקדוש ברוך הוא עושה אם הוא רואה כזה דבר? אז הקדוש ברוך הוא אומר, כתוב, אומר דוד המלך, יושב בשמיים משחק למו. הוא יושב וצוחק, הוא אומר, אני לא מקפיד עליך, מה אתה מקפיד עליך? אז בלעם גילה את זה. בלעם גילה את זה, שכתוב, רש"י אומר, שלא הביט אבן ביעקב, אינו מדקדק עם העבירות של ישראל. אפשר לראות, זה רש"י, זה לא ליקוטי מוהר"ן, מה שאנחנו אומרים עכשיו. אתם אומרים כאלה דיבורים, אומרים, זה תמיד מרבי נחמן מברסלב. אז זה רש"י. זה רש"י על הפרשה, רק ככה הוא כתוב, השם אלוקיו עמו, רש"י אומר, אפילו מכעיסין ומורדין בו, אינו זז מתוכן. אז זה בלעם גילה את הסוד הזה, מה שאדם יהודי לא יעשה, יכעיס את הקדוש ברוך הוא, ימרוד בקדוש ברוך הוא, אז בלעם, זה הנבואות היותר גבוהות ממשה רבנו. זה מה שהחז"ל אומרים, שהוא השיג כבר את הליקוטי מוהר"ן. הראשון שהתחיל לגלות את הליקוטי מוהר"ן, ואת תורה רשפי ב', זה היה בלעם, ואז הוא אמר, השם אלוקיו עמו, אפילו מכעיסין, אפילו מורדים בו, ממרין בו, זה הכמה מורדים בו, ככה רש"י אומר, אינו זז מתוכם. אז כל אחד שחושב, הקדוש ברוך הוא עזב אותי, אני לא ראוי, אז הוא צריך לדעת שהוא הולך נגד דעת בלעם. בלעם גילה, והנבואות ממקום שנקרא ראש הפסגה, בלעם גילה את הסוד הזה, הקדוש ברוך הוא לא עוזב את האדם בשום מקרה. אין כזה דבר, לא עוזבים את האדם היהודי. וזה, הכל זה נגד הקליפה האחרונה. קליפת אדום זה קליפת הייאוש, והקליפת העצבות, שאדם חושב, הקדוש ברוך הוא נפרד ממני, נפלתי, נכשלתי, אז הבלעם התחיל לגלות את זה, ודוד המלך השלים את זה. בלעם אמר, אינו זז מתוכם, אפילו ממרים בו, אפילו מכיסים אותו, ודוד המלך אמר, נפלנה ביד השם. מה זה נפלנה ביד השם? כל הנפילות שלי זה לידיים של הקדוש ברוך הוא. שאדם, כל פעם שאדם נופל, הוא צריך לדעת, נפלתי לידיים של הקדוש ברוך הוא. אז איך בלעם, מאיפה בלעם זכה להשיג כאלה השגות? אז בלעם עלה למקום שנקרא ראש הפסגה, שמעתי פעם מהרב ברלנד, מה זה ראש הפסגה? שם גם הסתלק משה רבנו. בלעם בחייו אמר נבואות במקום שמשה רבנו הסתלק. זה הסוד, ראש הפסגה, ופסגה זה בדיוק גימטריה נחמן, אז הוא עלה לראש של רבי נחמן. ולכן הוא המשיך כאלה נבואות. איך יכול להיות שבלעם גילה, שבלעם התחיל לגלות את הליקוטי מוהר"ן, הוא הראשון שגילה את הליקוטי מוהר"ן בעולם. ומבני אדם, הקדוש ברוך הוא גילה את זה קודם, אבל הראשון שגילה מבני אדם את הליקוטי מוהר"ן בעולם זה היה בלעם, לכן כתוב יודע דעת עליון, בלק אמר לו תעלה לראש הפסגה, לבלק היה כוונות שלו, אבל משמיים סובבו שיעלה לראש של רבנו, פסגה, ראש הפסגה, הראש של רבי נחמן, תתחיל להמשיך מוחין מהליקוטי מוהר"ן, מהסיפורי מעשיות, ואז הוא אמר לא אל ויחזב, השם אלוקיו עמו, הוא לא עוזב אותנו בשום מקרה, ועל ידי זה זוכים לחזור בתשובה. הירשמו לערוץ של הרב ויישארו מעודכנים.